אנחנו שוב ברוטשילד, בשדרה, נמצאת איתנו ענת רוזיליו? רוזיליו. רוזיליו, והיא מהמארגנות של מחאת העגלות דווקא, אז אני מבין שעם הילדים את לא יכולה לישון פה באוהל. לא, אבל חשבנו שאנחנו חלק מהמאבק הזה, חלק מהמאבק על יוקר המחיה, ובאנו עם הרעיון לעשות מחאת עגלות, מחאה של הורים בעצם, מאבק של הורים על יוקר המחיה, בגלל שלהורים חוץ ממשכנתא או שכר דירה יש גם משכנתא שנייה, שזה הפעוטונים, שעד גיל 3 הם עולים בממוצע 3,000 שקל בכל הארץ. כן. עם מעט מאוד אופציות של פעוטונים ממשלתיים שעולים 1,700, אבל כמעט ואין אפשרות אחרת. בואי נעשה רגע איזשהו סיכום של האירועים עד כה בשבוע האחרון. בהפגנה הגדולה שלכם, הארצית בעצם, כמה אנשים לפי הערכה שלכם השתתפו? הייתה לנו צעדה גדולה ביום חמישי, הגיעו בתל אביב 6,000 ובכל הארץ עוד 4,000. אוקיי. שבכל הארץ היו התארגנויות עצמאיות. זאת אומרת, הם ראו את הדף שלנו בפייסבוק ופשוט הקימו בגבעתיים ובמוצקין ובאריאל, שעתיים לפני אפילו, הקימו דף והתחילו לצעוד. אז זה למעלה מ-10,000 הורים שיצאו בכל הארץ, ומאז יש כל יום צעדה איפשהו. לא מתוכננת, איפה לא יש מתוכננת, היום? נגיד, אין איזה ארגון על שאומר פה היום יהיה ברחובות, היום ברחובות ובקריית חיים. ברחובות ובקריית חיים, יפה. כן, כן. עכשיו, בזכות ה... לא, אני רוצה להסביר, כשאימהות פשוט קמות, רואות את הדף, הולכות למשטרה, מבקשות אישור לצעוד. צריך את האישור. בחלק מהמקורות צריך אישור, בחלק לא, אנחנו עדיין לא הבנו את זה. בסך הכל טיול עם העגלה, מה קרה? בדיוק, ויוצאות, ואומרות, אנחנו נצעד מפה ומפה, ולוקחות בלונים צהובים ויוצאות, זה פשוט מדהים. אין לזה שום ארגון, אין לזה שום איזה... מתקשרים אל העיתונים ואומרים לי, למה לא אמרת לי שיש בקריית חיים? אני לא ידעתי שיש. זה קורה מעצמו, וזה קורה כל יום. צריך ממש לעקוב אחרי זה. יום חמישי הקרוב מתוכנת עוד אחת גדולה מאוד. איפה? בתל אביב. באריאל, בקריית מוצקין, וכרגע זה מתעדכן, כאילו כנראה ערים רואים וכנראה שהם גם יצטרפו, אבל אלה שלושת הערים שבטוח יהיה. אוקיי, אז בזכות כל הטירוף הזה, הייתי אומר כמעט, הגעתם לכנסת, היית שם? לא, הנציגות שלנו היו שם. אוקיי, מה הם סיפרו לך? תראה, אנחנו היינו בכנסת, הוזמנו על ידי הוועדה לקידום מעמד האישה לדיון על מצב ההורות בעקבות צעדת העגלות. אבל אנחנו לא חושבים שהכנסת יכולה לעזור לנו. ב-15 השנה האחרונות הכנסת חוקקה הרבה חוקים חברתיים שרובם הוקפאו. ואנחנו חושבים שראש הממשלה יכול לעזור. איך? בין אם, בהחלטות ממשלה וגם להפשיר חוקים. אפילו חוק חינוך חינם עד גיל 5. זאת אומרת, אלה דברים שמוקפאים. עכשיו להיכנס לתהליך מאוד מאוד ארוך בכנסת זה נראה לנו משהו שגם יכול למסמס את המחאה, אבל... אנחנו רוצים, כאילו, אנחנו הגענו לכנסת בבקשה שאם הם רוצים לעזור, שיעזרו לנו להגיע לראש הממשלה. אוקיי, בכל זאת, עכשיו תסבירי לי, מצד אחד תיארת בצורה מאוד מעניינת, כל הדבר הזה התארגן דרך הפייסבוק, שאין לזה איזשהו ארגון על ואין לזה הנהגה, ובכל זאת אתם מצליחות להגיע כרגע לאיזושהי סיטואציה שיש לכם דרישות מסוימות. איך ממשיכים את זה הלאה מבחינת ההתארגנות, מבחינת... גוף שהוא לכאורה ללא הנהגה, שבכל זאת רוצה לבוא עם רשימה מאוד מסודרת של דרישות ולקבל משהו. תראה, אתמול נפגשו נציגים. התארגנו איך? דרך הפייסבוק, אמרנו להם שאנחנו רוצים להיפגש, קצת לדבר. אנחנו הכנו רשימת דרישות ראשונית כשיצאנו עם זה, והשאר אימצו, אבל אנחנו אתמול עשינו איזושהי ישיבה ראשונה עם נציגים מכפר עזה, מפתח תקווה, מגבעתיים, מרעננה, מהרצליה, כל מי שיכל בא, ודיברנו יותר על הדרישות, גיבשנו אותם יותר, ואנחנו מצטרפים לצוות המשא ומתן של עיר האוהלים, של מחאת האוהלים. Okay. המטרה היא אנחנו רואים את זה חלק ממאבק אחד. בסדר. אני לא יודע אם נכנס לעניין הזה, אבל כשמסתכלים על הנייר של עיר האוהלים, כמו שאת אומרת, היום בא... פרסמה רשימת דרישות ראשונה עם כמה נושאים ספציפיים, למשל נושא של הורדת מע"מ, ושם כבר מתחילים לדבר על מספרים ורואים את העלות התקציבית של כל העניין הזה. כל נקודת מע"מ שווה יותר מ-3 מיליארד שקלים שצריך לקחת מאיפשהו או להגדיל את הגירעונות בתקציב, שיש לזה משמעות כלכלית. האם הקבוצה שלכם חושבת, כשהיא באה לדרוש משהו, על חשבון מי זה יבוא? כן. על חשבון מה זה יבוא? אז קודם כל... יש שם כלכלנים בחבורה? יש לנו צוות של כלכלנים שיושב על נייר כזה.
זה אחד. שתיים, אני רוצה להזכיר שהסיבה שיצאנו למחאה הזאת גם, והסיבה שהיא תפסה תאוצה, כי יש הרבה נשים שלא חוזרות לעבוד, בגלל שהעלות של הפעוטונים היא מאוד מאוד גבוהה. או שלא חוזרות, 26% לא חוזרות, ואחוז מאוד מאוד גדול פשוט עובר למשרה חלקית, בגלל שהוא לא עומד גם בצהרונים. אז צריך לקחת גם את זה בחשבון, שזה גם פגיעה ב... מישהו מנסה לחשב לכם את ההפסד הכלכלי של הסיטואציה הזאת? אנחנו עכשיו מחשבים את כמה יעלה חוק חינוך חינם מגיל 3 חודשים, וכמה זה הפסד, כאילו כש-26% מפסיקות לעבוד משרה מלאה. אבל יש פה עוד משהו חשוב, הדבר שהכלכלה צריכה לעבוד בשבילנו ולא אנחנו בשביל הכלכלה. כשנשים לא יוצאות לעבוד או שמפסיקות לעבוד ופוגעות בקריירה שלהם, זה פגיעה קשה בעצמות הכלכלית שלהן, זה פגיעה קשה בכלכלה של המשפחה, במה שהן יכולות לתת לילדים שלהם, בחינוך שהן יכולות לתת לילדים שלהם. אי השקעה בחינוך, כולם יודעים שזה אחר כך פוגע גם קשה בכלכלה ובצמיחה. הדברים האלה צריכים לקחת בחשבון. אנחנו חושבים שהמאבק שלנו, אחד המאבקים החשובים ביותר של מדינת ישראל, מאבק על טיפול לילדים וחינוך, גם בשביל שאימהות יהיו יצרניות יותר, ואימהות רוצות להיות יצרניות יותר, הן בלית ברירה נשארות בבית. עוד שיקול שצריך לקחת בחשבון, במהלך השבוע מדברים איתי המון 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 אימהות שאומרות לי שהן מתכננות נגיד ילד פעם ב3 שנים, או רק ילד אחד, או פעם ב6 שנים, כי זה... אני אתן לך סתם חישוב, אני הוצאתי על הבת שלי 110,000 שקל ב3 שנים הראשונות לחייה, רק כי רציתי לחזור לעבודה. ואני לא יוצא דופן, ואני משלמת זול עדיין, אני משלמת 2,800 ברמת גן, כי אני על גבול בני ברק הזה עדיין זול. אז הדברים האלה יכלו, אולי יכלתי לקחת משכנתא קטנה, יכלתי להגיע לאיזה סוג של רווחה כלכלית שגם הייתה תורמת לצמיחה. כשילדתי את הבת שלי, כתבתי איזשהו מאמר על כל האנשים שיפגעו מזה שאני צריכה להוציא 3,000 שקל. אמרתי, עמוס שוק אני פגע כי הפסקתי את המנוי. זה לא בסדר. לא, בדיוק. אני כמעט ולא יוצאת להצגות, לבילויים, בייביסיטר, אין מה לדבר, כי היה לי נגיד איקס סכום מסוים שהוא פשוט נשתה על הפעוטון. אני לא מדברת בכלל על מטרנה ועל חיתולים. תעזוב שזה מלא כסף גם, אני מדברת רק על פעוטון, כדי שאני אוכל לצאת לעבוד. אז גם את זה צריך לשקלל כשמדברים על כלכלה ועל צמיחה. כי זה שמפילים על ההורים לקלקל את הילדים שלהם ולסבסד אותם בעלות מאוד גבוהה, תחשוב, אני מסבסד את הבת שלי כמו שהורים מסבסדים את הילדים שלהם שהולכים לבין תחומי. זה המון המון כסף. זה פוגע בכלכלה, זה פוגע בי כצרכנית גם, את האמת. אוקיי, לפני מספר דקות היה פה חבר כנסת לשעבר יוסי שריד, וביקשתי ממנו אחד תחזית ושתיים המלצה. התחזית שלו הייתה ככה, בוא נגיד, ריאלית. הוא חשב שהניסיון העבר מראה שראש הממשלה והמנגנונים מצליחים בדרך כלל להוציא את האוויר מסיטואציות כאלה, כך היה בעבר. מצד אחד, מצד שני, הוא ממש דחק בבח, בצעירים, להמשיך במחאה הזאת ולא לסגת. מה התחזית שלך? מה את חושבת שיקרה תוך שבועות או חודשים? איך הדבר הזה יימשך? איך הוא יסתיים? תראה, אני לפני שבאתי פה ראיתי ידיעה שראש מועצת יש"ע בא לבקר ואומר שהמחאה הזאת מוצדקת. לדעתי זה מאוד משמעותי, בגלל שעד עכשיו הסיטואציה היחידה שיצאה מבית ראש הממשלה זה סוג של הפרד ומשול. שזה ככה דרך אגב התנהלנו משנות ה-80, מתחילת ההפרטות עד עכשיו. הפרד ומשול, אם החרדים יקבלו, אלה לא יוכלו לקבל. אם הנשים יקבלו, הגברים לא יוכלו לקבל. אם הצעירים יקבלו, הקשישים ידפקו. תמיד עבדנו ככה, ופה יש איזשהו שינוי דיסקט. כולם מבינים שכולם נדפקו תמיד, וכולם נלחמו על איזה פירור פה או פירור שם. אז אני חושבת שני דברים. אחד, גם אם בסופו של דבר לא נשיג את כל המטרות, משהו בדיסקט פה השתנה. בלי ספק. משהו גם בסולידריות פה מאוד מאוד, מאוד התחזק. יש את העניין הזה שאני לא אומרת, וואי, אני אשיג, וכאילו על חשבונם, כי ברור לי שאם אני אשיג משהו, זה משהו מאוד מאוד רחב. הסקטוריאליות נשברה. דבר שני, בגלל העניין הזה שיותר המגזר הדתי נכנס, זה משהו שיכול לתת לזה תנופה אדירה. ואני ממש מברכת על זה.
כי אחד הפרד ומשולים הראשונים שהיו, והספינים הראשונים, שיש פה איזה שמאל הזוי, שמראים פה איזושהי מהפכה שרוצה להעיף את ביבי, וצריך להשאיר את זה ככה, זה שמאל הזוי שצריך להעיף אותו. מה שקורה עכשיו, שגם הימין כאילו מתחיל להבין שזה מאבק שהוא צריך להיות שותף לו. זאת אומרת, כולנו משלמים את אותם מחירים למשכנתא, גם הימין וגם השמאל, כולנו משלמים על אותם פעוטונים, לא סתם שהולכת להיות צעדה באריאל. זאת אומרת, הדבר הזה נשבר, ולדעתי זה הסיכוי שלנו לתת לדבר הזה עוד תנופה. אוקיי, מי שומר על הילדה כרגע? אמא ואבא, וכל השבוע היא הייתה אצל... לא חשוב, היא לא ראתה אותי. מה הם אומרים על העניין הזה? זה בדיוק. בסוף מכל המהפכה את לא רואה את הילדה. כן, לא, זה עצוב. זאת אומרת, זה קשה לי מאוד. אני... כל יום יש או בייביסיטר או חברים או הורים. הם מחזקים את ידיי, הם חושבים ש... אמא שלי ימנית מאוד, אבא שלי הוא ליכודניק בדם, אבל הם רואים כמה הם צריכים לתת לי כדי שאני אשלח אותה לגן. זאת אומרת, הם רואים שזה, יש פה איזה חנק, אז הם מאוד מבינים, זאת אומרת. אוקיי. ענת, תודה רבה, ואנחנו נחכה עם המצלמות לראות איך זה מתפתח. יום חמישי. יום חמישי. כן. אוקיי. תודה. תודה. אנחנו נמשיך לדווח מהשדרה בימים הקרובים. המוזיקה והשמחה מצד אחד והחיוניות הפוליטית לא נפסקת לרגע, בינתיים להתראות.